שאלת. תראה, יש מה רצית לשאול, יש מה שאלת. אני רוצה לתת לך תשובה למה ששאלת, לא למה שרצית לשאול. כן. כדי שתדע גם איך לשאול את השאלה. אתה שאלת אותי מה המתודה שלי. כן. המתודה שלי היא שפעם אחת לקחתי תהליך, אני לקחתי תהליך אחד, mm-hmm. חקרתי אותו עד הסוף, גיליתי משהו מסוים, ועכשיו כשמישהו בא ושאל אותי שאלה, אז אני אוטומטית בראש מריץ את הנוסחאות, את מה שאני יודע, על השאלה שלו, מריץ למה, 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 מה זה אומר, מה המהות, מה הצורה, מגיע לשורש, עכשיו מתחיל לחבר אותו. זה המתודה. זה התשובה לשאלה מה המתודה. זאת אומרת, באמצעות זה שפעם אחת אתה לוקח תהליך ומגיע לסוף שלו, שהוא ההתחלה של כל התהליכים כולם, כאילו הוא אמור להיות סוף שהוא באמת נותן לשופך אור על כל התהליכים בעולם, אז אם אתה מגיע לזה, עכשיו אתה יכול לקחת כל דבר, ושאר, אתה רואה מה הוא אמר לי, מה המהות של זה, מה המהות של זה, מה זה מוסס, מה הנחת יסוד, למה הוא חושב את זה, מה מחייב אותו וכו' וכו'. לפי זה לתת לו עצה, לפי עניינו. אתה מבין? כן, הבנתי שאת המתודה שלך זה כאילו לקחת נושא אחד שאתה עברת אותו מההתחלה ועד הקצה שלו. ששאלת כל הזמן למה, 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 והגעת... או מה זה, או מה הסיבה של זה? שלא כן, כלב אחר, לא? כן, עד שהגעת למקום שאין בו כבר יותר... אין יותר, כאילו, לגרעין של הגרעין של השאלה, שאין יותר מה לשאול יותר. נכון. ואת המתודה הזאת לקחת, וכל שאלה שעולה... אצל מישהו אתה הולך על אותו נוסחות... בראש, בראש, אז אני מוצא את התשובה, אבל צריך להסביר לו את זה בקצב שלו. בסדר, זה ברור, זה הבנתי את זה. השאלה עכשיו האמיתית היא, אם זה... גורם לפתרון, או שזה רק פתרון מחשבתי? אתה מכיר בעיה שהיא לא מחשבתית? יש, במערכת האדם יש גם מסתעף לשכל גם... בוא אני אסדר את השאלה שלך, אתה אומר כזה דבר, לו יצויר שבינם אין לו כסף. מה הבעיה? שאין לו כסף או שהוא לא רוצה שלא יהיה לו כסף? אתה יכול להגיד הבעיה שהוא לא רוצה שלא יהיה לו כסף, אתה יכול להגיד הבעיה שאין לו כסף. אתה אומר, האם כשמגיעים לפתרון, האם בסוף זה תמיד הולך על האופציה של הוא לא רוצה שיהיה לו כסף, ועכשיו הוא ירצה שיהיה לו כסף, או הוא יחשוב שיהיה לו כסף, או שזה באמת יפתור את הבעיה שיהיה לו כסף. זה מה שאתה שואל? לא, לא חושב שזה משאלתי, לא... אז מה שואלת? תסביר. שאלתי אם כשאתה מגיע לקצה, שגם המחשבה של הלמה בסוף, אם גם בכל החוויה שלך אתה נמצא בהרגשה הזאת, או שזה רק מחשבתי. ברור שזה בהכל. על זה דיברתי. בהכל, ב-100%. במחשבתי, במעשי, ברגשי, בכל ההיבטים, בכל ההקשרים. אם פתרת את הבעיה של פחד, הגעת נגיד, שלקחתי את הדוגמה שזרקתי פה, אתה מגיע למצב בסוף שאתה חוזר, ואתה לא יכול לפחד מכלום. נכון. לא מוות ולא לא מוות ולא כלום. אמת. זה הרגשה, זה לא... כן, כן, ברור, אבל זה ברור, אבל זה ברור. כאילו, נעשה לך... אחרת לא עשינו בזה כלום. לפני זה פחדת מחושך, עכשיו נשים לך חושך תאומי, נשים אותך ביער, שדים ולא שדים, נמרים וזה, אתה הולך ככה. לא, לא חייב שתלך ככה, שאתה יכול ללכת ככה. שאתה יכול ללכת ככה. כן, זה כן. שיש לך את האופציה הזאת. זה כן, כן. זה המצב. כן. זה מצב טוב. מצב שכרגע נראה לך טוב. מצב טוב שיש לך בחירה בין, נגיד אם אתה ביער, אז יש לך בחירה בין לפחד, בין לא לפחד, או בין לישון. אפשר לומר שזה מצב טוב. מצב יותר טוב מאשר אחד שנמצא תקוע בתוך איזה סרט. מהיבט מסוים זה מצב יותר טוב. כאילו אתה מחליף את הסרט הפנימי לסרט... מה אתה בא לומר בזה עכשיו בעצם? אז מה אתה מנסה להבין? אני ניסיתי להבין אם אתה מחליף סרט בסרט אחר, או שאתה מחליף את הסרט באין סוף אפשרויות. תסביר עוד פעם את השאלה. נגיד ש... מפחד מהחושך. מפחד מהחושך, אז יש לו סרט, נגיד, של פחד מחושך. זה להחליף סרט זה אומר. השאלה אם אחר כך יש לו סרט בראש, לא יקרה כלום, כי אני כבר יודע שחשבתי את זה. זה לא, לא, לא. לא, זה לא יקרה כלום. שכן יקרה, אבל לא אכפת לי משהו כזה. זה יש לו סרט לראות... אפשר להגיד שמחליפים סרט לסרט אחר שאומר שהוא רואה את כל ההנחות יסוד שעליהם מבוסס הפחד שלו, mm-hmm. הוא רואה את כל הנחות יסוד שעליהם מבוסס הפחד שלו, ואז הוא גם יכול לראות איזה הנחות יסוד אמיתיות ואיזה לא. למרות שביותר עמוק, כשזה הנחות יסוד, אז בעצם שום דבר לא בטוח נכון, ואז הוא יכול לא לפחד בכלל. שאם זה יותר עמוק, אז שום דבר... אמרתי ככה, קודם כל זה נותן לו את היכולת שברגע שיש לו פחד, הוא רואה מה הנחות יסוד שעליהם מבוסס הפחד. כן. זה דבר ראשון. כן.
עכשיו, אני אומר שאתה רואה מה הנחות יסוד, אתה יכול אפשר לבדוק רגע, זה פחד אמיתי או לא אמיתי. אני אומר, אבל אם אנחנו ניכנס יותר עמוק, אז בהנחה שאתה רואה את ההנחות יסוד, אז מצד האמת כל ההנחות יסוד הן לא בהכרח אמיתיות. כל ההנחות יסוד. אין הנחת יסוד שהיא רק נכונה. אז נגיד שאתה נמצא ביער ויש עריות ונמרים, אז אין הנחת יסוד כזו? יש הנחת יסוד שאתה מאמין לחושים שלך שאומרים לך שיש פה עריות ונמרים. אוקיי, זאת אומרת אם אתה מסתובב... ויש הנחת יסוד שאתה מאמין לרצון שלך שאומר לך שאתה לא רוצה שהעריות יטרפו אותך. זה גם הנחת יסוד. אני מאמין לחושים, דוגמה, נגיד אתה ביער. אני מאמין שאני ביער. אולי אני לא ביער. אני מאמין שאני ביער, אני מאמין שיש פה עריות, אני מאמין שהם יכולים לטרוף אותי, אני מאמין שאם הם יטרפו אותי זה רע, אני מאמין שאני לא רוצה להרגיש רע, אני מאמין שאם הם יטרפו אותי קרה רע, כל מיני כאלה, אני מאמין שאם הם לא יטרפו אותי יותר טוב, יש הרבה אמונות שאני מבוסס הפחד מהריה, ביער. אבל אם לא יהיה לך את האמונות האלה, אז זה לא יקרה? אם לא יהיה לך את זה... מצד האמת, בוא נגיד, כמו תתכנס לשם. אז זה כמו לשאול מה, אתה אומר, ואם לא יהיה אמונות על מה, זה הריה לא יטרוף אותך ביער? השאלה מה באמת קורה, יכול להיות שבאמת הרי לא טורף אותך ביער. מצד האמת, יכול להיות שהרי לא טורף אותך ביער. זה כמו שנגיד שיש משוגע, תחשוב, משוגע, שחושב שרודפים אחריו, הוא בורח, ורודפים אחריו, אומר, אבל אומרים לו, לא רודפים אחריך, אז הוא אומר, אבל מה זאת אומרת, רודפים אחריו, אומרים לו, תקשיב, תפסיק לחשוב שרודפים אחריך. אז הוא שואל, רגע, ואם אני אפסיק לחשוב שרודפים אחריך, אז מה אתה חושב שם, לא יפגעו בי? אדוני, אני מסביר לך, הם לא רודפים אחריך, הם לא יפגעו בך. מה שאני בא להגיד, שמצד האמת, לך תדע מה היא, יכול להיות שמצד האמת באמת הרעות לא יטרפו אותך. יכול להיות. יכול להיות, רק יכול להיות. נכון, לא, אתה שאלת, אתה כאילו אומר, אוקיי, זה שיש הרעות זה בטוח, אבל אם הוא לא יאמין בהרעות, אם לא יטרפו אותו, מי החליט שיש הרעות? זה כאילו, הפחד בא מהסתברויות, הוא לא בא בבטוח. לא, הסתברויות זה לסמך אמונה. אתה קודם כל מאמין שיש עריות, מאמין שהסתברותית הם יטרפו אותך, מאמין שהם יטרפו אותך זה רע, מאמין שזה, ואז אתה מפחד. כן, כי אם אתה בטוח שיטרפו אותך, אולי כבר אתה לא פוחד, כי אתה כבר נמצא באיזה סיבה. אולי אתה פוחד משהו אחר. אולי כבר עברת לפחד הבא. אוקיי, ראית את האריה עכשיו? מה אתה? תמשיך, אתה תמשיך. כן, מה? אז מה אתה מנסה להבין? אני מנסה להבין כמה זה אמיתי, כאילו להיות, כמה זה... אם אנחנו הולכים על הדוגמה הזאת, יכול להיות שבדברים אחרים יותר מופשטים זה סבבה, אבל במשהו כזה מוחשי של לקחנו בכוונה דוגמה... כל דבר זה מוחשי, גם אם מישהי זרקה אותך וזה עצוב לך, זה מוחשי באותה מידה כמו הריות, זה לא פחות מוחשי. אבל זה מוחשי ברמה פיזית. היה אחד שאמר הוא מעדיף, גם זה מוחשי ברמה, כל דבר זה מוחשי. למה אתה מפחד שזרקו אותך מהבית כי אין לך כסף לשלם, זה גם מוחשי. אתה מסכים איתי? כן, זה מוחשי ברמה אחרת, אבל כאילו... מוחשי אחר, אוקיי. מוחשי אחר. כאילו, אם... אני לא יכול כרגע להבין את זה ש... אתה מנסה להבין עד כמה הפילוסופיה הזאת היא בסוף אפשר למשש איתה את הכיסא? זו השאלה? זה מה שאתה מנסה לשאול? כן, כן, כן. אתה שואל עד כמה הלימוד הזה מביא אותך למצב שפיזי ייתנו לך את המכה ברגל ותגיד לא כואב לי או לא אכפת לי שכואב לי או אני לא יודע שכואב לי או לא. אני השגתי דברים, כמו שאנשים אומרים, ובעצם... עוד תיאוריה. כן, משהו כזה, כן. הרבה תיאוריות אני קיבלתי. הבנתי אותך. עברתי מלא. עכשיו, מה האמת? מה האמת? אז תסתכל, תראה. קודם כל ברמה הפרקטית, נגיד משהו לעצמי, ברמה הפרקטית, יכול להיות שאני מבלף, בסדר, זה גם אופציה, יכול להיות שאני מבלף בהכל. אבל לטענתי אני לא מבלף, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. שברמה הפרקטית, ברגע שאני בחרתי לשחק את המשחק, זה אומר שאני בחרתי להימנע מכאב ולשמור על הגוף לדוגמה. זאת אומרת שאני בוחר להאמין לרצון הזה. עכשיו, זה כמו נגיד לדוגמה, תיקח את אלוהים, נניח שיש אלוהים, ותיקח אותו, ותגיד לו, תגיד לי, אתה מפעיל את כדור הארץ, ואני אגיד לך אני, הוא מפעיל. תגיד לו, רגע, אם אתה מפעיל, נראה אותך מסוים את כדור הארץ מהירות אחרת. הוא אומר לך, לא, אני לא רוצה. אתה אומר לו, למה אתה לא רוצה? אז אתה לא יכול. הוא אומר, אני יכול, ואני לא רוצה. אתה אומר, רגע, אז אם אתה באמת יכול, אז למה תמיד אתה עושה את זה באותו מהירות? לא תשיב, אני יכול לשנות המהירות, ואף על פי כן אני תמיד רוצה באותו מהירות, וזה לא אומר שאני לא יכול לשנות המהירות. מה שאני בא לי, קודם כל ברמה הפרקטית, מאחר שאני בחרתי לשחק משחק, לכן ההסתברות שאתה תראה אותי יוצא מהמשחק כדי לנסות להוכיח לך או למישהו משהו, היא קטנה. לא כל ברמה הטכנית, סתם שתדע. כי בעולם אידיאלי, הייתי אומר לכם, תביא מסור, תחתוך אותי, תראה שלא אכפת לי, בסדר? נניח, אתה יודע. אבל מצד שני, סתם שתדע שגם אם הייתי עושה את זה,
הייתי אומר, רגע, אולי לא אכפת לו שיחתכו אותו עם מסור, אבל הוא מפחד למות. אז נגיד, מה היית עושה? ואני אומר, רגע, אני רוצה להרוג אותך, לראות שלא אכפת לך. ואז נגיד, היית עורב אותי ורואה שלא אכפת לי, וזה אומר, עכשיו תלמד אותי איך. לא יכול ללמד אותך איך, אוקיי? עכשיו, ודבר נוסף, ונניח שנגיד, היית יכול להחזיר אותי לחיים. היית עורב אותי, מחזיר אותי לחיים, תלמד אותי איך, היית אומר, רגע, אבל לא הוא עדיין מפחד שאולי התודעה שלו לא תהיה קיימת. אוקיי, צריך להשמיד את התודעה שלו לגמרי, אבל אם משמיד את התודעה שלו לגמרי, הוא בכלל לא יכול לחזור ללמד אותי כלום. עכשיו, דבר נוסף אני רוצה לך, שגם אם אתן לך הדרך להיות בטוח ב-100% שאני גם חותכים אותי במסור, זה לא מזיז לי, אתה עם בלב שלך היית אומר, כן, זה הוא, זה לא אני, הוא יכול, אני לא יכול. זאת אומרת, כמות התירוצים האפשרית, כאילו, זה לא באמת היה עוזר. זאת אומרת, גם אתה במו עיניך תראה מישהו שחותכים אותו במסור, זה לא מזיז לו, כמו לדוגמה הכיסא. כיסא, אני יכול להגיד לך שכיסא זה ישות שאמרה, אני רוחנית, לא אכפת לי שיחתכו אותי במסור. זאת אומרת, כן, אבל אני לא כיסא. זאת אומרת, שלא אפשר להגיד שהוא חותכים אותי במסור ולא מזיז לי. היית אומר, טוב, תראה, הוא רובוט, הוא לא באמת בן אדם. אתה בהתחלה היית מתבלבל, איך זה יכול להיות, אני חייב להיות כמו. אז אני אומר, טוב, כנראה שהוא לא באמת היה אנושי, כנראה שהוא היה איזה, בא מאיזה יקום אחר, והוא חייזר, הוא היה בדמות אדם, אבל אני בן אדם, אני לא יכול. כאילו, התירוצים היו באים בכל מקרה, כאילו, גם הוא מראים לך בעיניים, היית אומר, זה לא אדם. זה קודם כל רציתי להקדים הקדמה. עכשיו בוא נחזור אליך, ולכן מה שאני בא להגיד, שבסוף הניסוי והטעייה הם עליך. עכשיו, יש לזה עוד הסברים ועוד עניינים, אבל בוא נתמקד בך. תראה, בגדול יש רף מסוים של דברים. זאת אומרת, יש ברבי נחמן נגיד, אומר, יש איסורים בגוף, ויש איסורים מחוץ לגוף. איסורים משום סבל. ייסורים. בגוף ומחוץ לגוף. ואז הוא מקטר ואומר, ייסורים מחוץ לגוף, זה לא בעיה, זה בכלל לא בעיה להתמודד. נגיד שזורקים, הם מקלים אותך, מבזים אותך, והוא אומר, זה מי שיש לו קצת שכל, זה לא, כאילו, זה לא מדגדם לפה. הוא אומר, אבל אפילו איסורים בגוף, אם יש לך באמת שכל, לא מזיז לך כלום. אתה יכול להתגבר גם על איסורים פיזיים בגוף, גם ישרפו אותך באש, אתה יכול כאילו להיות במוד מסוים, שזה לא, או שאתה חווה את זה כטוב, או שזה לא משנה לך, שזה שאתה אופסה. עכשיו, אלא מה, שאם אתה מציב לעצמך כרף, שאתה נגיד מפחד מכאב, ואתה אומר, אני רוצה להגיע למצב שאני לא מפחד מכאב, שום כאב ושום עוצמה לא מפחד מהכאב, נניח, בשביל שטכנית זה אפשרי, אוקיי? אבל כדי שתגיע לזה, אתה קודם כל צריך להתחיל עם הדברים הקטנים. כי אם כל מה שאני מלמד אותך, או כל מה שאתה לומד, אפילו לא מסוגל לגרום לך לא לכעוס על מישהו ברחוב. אז איך אתה רוצה לא לכעוס כשפוגעים לך ברגל פיזית. אתה מבין, אלא מה? שאני אומר לך, שאם אתה תיקח את הידע שאתה לומד, וקודם כל תיישם אותו על הדברים היותר קלים, אז אתה תראה שפתאום יש לך שריר מספיק חזק, שגם אם פוגעים בך פיזית, לא אכפת לך. זה, אתה תראה את זה בעין. פתאום אתה תראה שכשאתה חולה לא אכפת לך, פתאום אתה תראה שכשאתה חוטף מכה לא אכפת לך, או פחות אכפת לך, או אכפת לך בצורה שונה. ולעתים כל, נגיד, אתה חולה, אתה שם רץ לקחת תרופה, כאילו ברור לך שלא, אתה נגיד ברור לך שתיקח תרופה, יש מצב מסוים שגם תהיה כאבי תופת, ואתה אומר, אוקיי, לא אכפת לי שכואב לי, נגיד, בקטע כזה. אלא מה, שכדי להגיע לכי, למה? כי אני אלוהים, כי אני רוצה את זה, כי זה לא משנה לי, כי יש סיבות. אבל אני אומר שכדי להגיע לזה, אני רוצה להתחיל מהקטן. זאת אומרת, אין טעם לשאול על הגדול אם לא התחלנו בקטן. אבל מצד האמת, גם ברמה של כאב פיזי, מה שאתה רוצה, זה אפשר להתגבר. למרות שאני אגיד לך משהו, שכאב פיזי, מבית מסוים, הוא יותר קטן מכאב נפשי, כי כאב פיזי יש לו סוף. זאת אומרת, נגיד יתנו לך כאב פיזי, ברמה בשלב מסוים אתה תאבד את ההכרה פשוט, אתה לא יכול לסבול מעל רף כאב מסוים. לעומת זאת, כאב נפשי, אפשר, אתה יכול המון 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 זמן לסבול, ואתה רק מאוד תרצה להרוג את עצמך כדי לברוח מהכאב הנפשי. מה הבנת? סתם, שתף, מה הבנת? על מה שאתה רואה, על מה ששאלת, ביחס לשאלה, מה הבנת? שאלת, מה התשובה שקיבלת? אמרת שצריך להתחיל מהקטן, שנתת דוגמה של נגיד אם אתה מקלים אותך ברחוב ואתה כועס, אז בטח ש... אם ירביצו לך ברחוב, שתיכף. כן, או משהו כזה, כאילו צריך מאלה קודם כל להתפטר כדי להגיע למצב שגם אפילו שאתה אומר שאני לא מכיר את זה,
שגם כאב פיזי שחותכים אותך, אתה יכול להגיע למצב שזה לא... שאתה בוחר אם לרצות את זה או לא. כן. זה מה שאתה אומר. כאילו, אני מכיר את הרמות האלה של... אבל אין לי... כן, אבל אני אומר שלי אין דרך להוכיח את זה לך לפני שהתחלת בדברים הקטנים. לא, באופן יחסי, באופן יחסי אני מתכוון, לפני שסיימתי עם הדברים הקטנים. ומה עם הדברים הקטנים? למה? רגע, מה השכל שבדבר? כי השכל שבדבר זה שיש רמה של עוצמה של התנגדות רצון. זאת אומרת, אתה יכול להגיד שמישהו נגיד מקלל אותך ברחוב, אני אומר לך, תגיד לי, מה אתה מעדיף, שיקללו אותך או שיגרדו לך טיפה, שיחיבו לך טיפה פעם רגל? יכול להיות שאתה תגיד, אני מעדיף שיחיבו לי קצת פיזי, כי בסוף הרע הוא פונקציה של כמה אתה לא רוצה את המציאות. עכשיו, לפעמים, כאילו זה סוג של מדדים. זאת אומרת, יש מדד כמה אתה לא רוצה את המציאות, האם אתה מצליח להתמודד עם זה. עכשיו, אם בדברים הקטנים שאתה לא רוצה את המציאות, אתה אומר, אני לא יכול לקבל את זה, המציאות חייבת להיות כרצוני, אז ברור שבדברים הגדולים... אם אני אקח את זה אישית, אם אנחנו מפנה את זה אליי, אז לא אכפת לי שמקבלים את הברכות. האם לא אכפת לך ברמה כזאת, מבחינתך כל בוקר לצאת ושיקללו אותך? גם אם היית יכול למנוע את זה? גם אם היית יכול למנוע את זה בלי להתאמץ אפילו, עדיין לא אכפת לך שיקללו אותך? לא, דיברתי על משהו אחר. עד כדי כך שאפילו אם היית יכול לבחור אם יקללו אותך או לא, היית אומר לך שיקללו אותי? לא, התכוונתי על משהו אחר. לא, אני בכוונה, אני בכלל ברור שהתכוונתי למשהו אחר. לא, שאם אני יורד... אני יודע שהתכוונתי למשהו אחר. ומישהו אותי. זה עדיף לי מאשר שיתעני אישה עליי. אני יודע שהתכוונת למשהו אחר, אני רק באתי להסביר לך שגם בזה יש רף. יש אחד אומר, אם קיללו אותי לא אכפת לי, ויש אחד שאומר, לא, כל כך לא אכפת לי שאני בא שאמשיך, גם אם אני יכול להפסיק אני בא שאמשיך. מבחינתי שאמשיך, אני אפילו יגרום לקלל אותי. זה גם קצוק של רף, זה לא רק לא אכפת לי, זה לא שדדו אותי ברחוב, לא אכפת לי, זה ברמה שאתה אפילו הולך ברחוב ורוצה שישדדו אותך. ולמה זה? זה שוב פעם איזשהו רצון... מאותה סיבה, לדוגמה, שאלוהים החליט לצמצם את עצמו לישויות, למרות שהוא יכל להיות אינסופי. הרי ברמה התפיסתית, המציאות לא הייתה חסרה דבר לפני שנוצרו הצורות. כן. אף על פי כן, יצרת הצורות. יצרת הצורות, אבל עדיין קיים מחוץ לצורות משהו. נכון, אבל... ולמרות זאת, יש צורות, למרות שהצורות לא מחויבות. זאת אומרת... יש עניין בזה שיהיה צמצום, למרות שזה לא מחייב שיהיה צמצום. זאת אומרת, יש עניין, שכל מסוים, שלמרות שלא חסר לך שום דבר, אפילו לא כחוט השערה, אף על פי כן אתה אומר לו, אני רוצה להיות בחיסרון. למרות שזה לא הגיוני לנערה. חייב להיות משהו שמרוויחים מזה. לא, זה מה שאמרתי, שלמרות שלא מרוויחים מזה כלום, אף על פי כן רוצים את זה. המילה רוצים כבר יש בה איזשהו... אני מסכים איתך, אני גם אמרתי למרות שזה לא הגיוני. בסדר, אני מסכים איתך שזה לא הגיוני, אם תגיד לי זה לא הגיוני, נכון, זה לא הגיוני. אז למה אתה אומר את זה? כאילו, עצמך מה אתה אומר את זה? תבדוק. קודם כל זה תודה. מה? לא, תבדוק, תראה שזה ככה. של מי? לא משנה, ואני אמר, אתה שמעת אותי אם זה עובדה? לא, אני אומר לך, תבדוק, תראה שזה ככה, תבדוק, תגלה בסוף. איפה יש את הכלים, לבדוק את זה? או פה, איפה שיש את השאלה, יש גם את הכלים. אתה בעצם אנחנו הגענו לקטע שאתה אומר שבעצם אלוהים אין לו שום אינטרס בזה ולא אכפת לו אם אתה תעשה ככה או ככה. אתה יכול להיות חייב, אתה יכול להיות... זה כמו הצייר של הסרט, אכפת לו מה יהיה בסרט, הוא יכול לצייר הכל. בדיוק. ועוד אין לו אינטרסים, כי גם את האינטרסים מישהו צריך ליצור, הוא גם יצר את האינטרסים שלפיהם הוא ייצור את הסרט. אבל אף על פי כן הוא יצר סרט, אף על פי כן יש סרט. תראה, אני הגעתי לזה באינסטינקטים שלי, ברגישות שלי שיש לי, אני הגעתי לתובנות כאלה. אבל לא בוודאות של 100%. לא בוודאות של 100%. אני גם אמרתי את זה, ואני כתבתי את זה באחד הפוסטים העתיקים שלי בזה, שכתבתי משהו כזה של החיים לא אכפת אם תהיה נוחל. אבל אף על פי כן הם דוחפים אותך למקומות מסוימים. כן, אבל להם לא אכפת, כאילו, מה זאת אומרת דוחפים? גם לא אכפת וגם אכפת. אנשים מתחפים לכל מיני צורות. יש קבוצה שמתחייפת... מי דחף את האנשים לדחוף את עצמם? אני חשבתי שיש אנרגיה, ואז יש היסטוריה של אנשים שעשו ככה וככה, נגיד מההתחלה איפשהו. לא, מה היה לפני ההתחלה? המציאות דחפה אותם. לא הגענו כרגע. לא, אבל זה החלק הכי חשוב בסיפור. לפני ההתחלה אני לא יודע מה היה. אז אני אגיד לך מה היה, המציאות גרמה לזה לקרות. בלי שיהיה לה אינטרס. להיות חיים.
כן, למרות שזה לא יוצא למה זה כלום. אבל עדיין לא היה לזה טעם של אם תהיה נוכל או... אבי, מי החיים אמר את זה כן משנה לה? אם אני אחיה או ימות? כן. זה לא נראה לי שזה משנה. ומי החיים בכלל זה משנה? או לא יהיה חיים בכלל זה משנה? נראה לי שלא. אז למה יצרה את החיים? זה באמת שאלה. אז זה התשובה שאני אומר. שמצד אחד זה בכלל לא שינה לה, ואף פיכן היא יצרה. ולמרות שזה להגיוני... זה פרדוקס, באמת שאני... זה פרדוקס פה, זה פרדוקס בשכל שלך כרגע. אני הגעתי להבנה שלא אכפת לחיים כלום, אם אתה ככה או ככה או משהו. שגם לא אכפת להם כלום. ומצד שני, למה... שגם לא אכפת להם כלום. והגעתי, וגם הייתה השאלה, אז למה... למה יש בכלל רצון? כזה בכלל רצון, למה קם בכלל? בוא נחזור אחורה. מה ניסית להבין מלכתחילה ששאלת אותי מה המתודה? תחזור לשאלה הראשונה. כן, רציתי להבין את השרשרת של ההבנות מדבר קטן עד לקצה שלו, או מפה מהצד ההפוך שלו, ולקחנו דוגמת הפחד. ולזה קיבלת תשובה לשאלה הראשונה שלך? נתת תשובה שהיא... אני שאלתי אם קיבלת תשובה. קיבלתי תשובה, כן. מלאה? כן, אבל לא... שסיפקה אותך? היא לא בדוקה, זאת אומרת, דיברת על ללכת מהקל אל הכבד, כאילו זה תשובה, זה לא מצב, זה לא מצב שישנו, אתה גם לא יכול לתת את המצב שישנו, נתת לי תשובה, של לעשות את העבודה מדברים הפשוטים ועד לגרעין הכי זה, ואז אתה אומר שמגיעים לקצה של הלמה, אז בסוף, של למה, או של מה, או של איך. אז מבינים משהו שכרגע... שהוא ההבנה של סך כל הדברים. אוקיי, אז אתה צריך לעשות את זה, כאילו בשביל לראות אם אתה צודק. בשביל לראות בשבילך אתה צריך לעשות את זה. בסדר, לא... אם אני צודק, אתה דם ממילא. אתה שאלת... לא, הבנתי, אני מסכים. אם הבנתי אותך, אז הבנתי את הלוגיקה שאתה מדבר. אתה רוצה לשאול עוד שאלה על זה? נראה לי שלא. לא. אתה רוצה שאני אשאל עוד שאלה על זה? בהקשר הזה. משהו להבהיר בנושא. כן. לחדד משהו. אני רציתי להבין איך אתה לוקח את שתי ההפכים שדיברת עליהם, שתי ההפכים, ואתה כאילו מחבר אותם יחד, ומצד אחד דיברת על יש ואין, ואתה רוצה להבין את זה, את הדבר הזה. מה זאת אומרת, תסביר? זה מה שאני רוצה שאתה תסביר. לא, מה אתה מנסה להבין? אתה דיברת על הפכים, אוקיי? כי בעולם הרגיל אנשים לא הולכים הפכים. הולכים לאיזשהו דבר אחד ו... חושבים שאני רוצה להיות עשיר, אז הוא כולו... ראית פעם מישהו שהולך עם המטרות שלו עד הסוף? מעטים. למה? כי הם תמיד גם בהפכים. הוא מאוד רוצה כסף, אבל אין לו מספיק כוח לעבוד. הוא מאוד רוצה להצליח ואין לו כוח לזה. הוא מאוד רוצה זוגיות ואין לו כסף להשקיע. הוא מאוד רוצה להיות לבד ולא מצליח לזה. לא, יש לזה מחיר, למשל, טוב שאתה מעלה את זה. אבל אם אתה רוצה עד הסוף, אתה מוכן לשלם כל מחיר? לא, נכון, אבל נניח, בוא ניקח דוגמת התטא הזה שבאדם רוצה להיות עשיר, אז בדרך הוא יהיה אכזר ויהיה כל מיני דברים כאלה, כדי בסוף הוא יש. בהנחה שהוא באמת רוצה בלב שלם. בלב שלם, אז הוא יהיה. אז יש אנשים שאומרים, אוקיי, אני לא רוצה, אני רוצה להיות עשיר, אבל אני לא רוצה את כל ה... שרשרת הזאת שאני צריך לעבור. אני לא רוצה להיות אכזר, אבל לא... זה נקרא לא מספיק רוצה, אתה יודע. נכון, זה לא מספיק רוצה, כי אם הוא רוצה אז הוא גובר על הכל. אז מה אתה מנסה להבין לגבי ההפכים? איך אתה מחבר אותם? איך אתה לוקח שתי דברים הפוכים, נגיד... מה זאת אומרת איך אני מחבר אותם? כי אתה חיברת אותם, באחד ה... איפה שהוא? באחד השיחות ששמעתי, ואני לא זוכר כבר מה. שאתה מחבר הפכים ואתה גם כאילו... אז זאת אומרת איך, שאתה שואל איך, מה הכוונה איך? איך זה אפשרי לחבר אותם, איך טכנית אני מחבר אותם, איך הגעתי לזה שהם מחוברים, מה לעשות כדי לחבר אותם? זאת אומרת, איך אתה מחבר אותם? מה לעשות כדי לחבר אותם? יפה, מה לעשות כדי לחבר אותם? לקחת את שני ההפכים ולשאול את עצמך, האם באמת יש הבדל ביניהם? זה יחבר אותם. זהו. אם אתה רואה שאין הבדל ביניהם, אז אתה מזה איך הוא מתחבר? קודם כל להגיד כן, כי אם אין הבדל זה מתחבר. אבל אני לא אומר אם אתה רואה שאין הבדל, אתה זוכר? אם אתה לא רואה שיש הבדל הם מתחברים. אם אתה לא רואה... שאתה לא רואה שיש הבדל. זה יותר מדויק. זה
זאת אומרת, אתה מין מבולבל כזה, סוג. לא, אם אתה מבולבל זה לא שאתה עוד רואה משהו. לא, סוג של... סוג של... מבחור את זה נראה כמו... כן, כמאה אחוז בלבול. לא... אתה שואל אותו, את הבן אדם, זה כלב? והבן אדם לא יודע אם זה כלב או אדם. לא, לא, יכול להיות שהוא יענה לך דרך אדם. אבל הוא לא יודע מה הוא ענה לך. אם הוא ענה, אז הוא יודע מה הוא ענה. אם הוא אמר כלב... לא, אתה מניח. הוא אמר מילה מסוימת. אבל יכול להיות שהוא לא יודע מה הוא אמר, יכול להיות שהוא סתם אמר. במקרה זה יצא אותו הדבר, מה שרצית לשמוע. אז באופן מקרי לפעמים יהיה ככה ולפעמים ככה, אבל אם כל הזמן... למה? אבל יש כל כך הרבה זמן, אתה יודע, אם הייתם חכה עוד 100,000 שנה, יכול להיות שהיה קורה משהו אחר. מה קשור? בוא לא נעבור נסה עוד פעם, אני מסביר לך עוד פעם. שאלת, לא משנה על זה, שאלת בפשיטות איך לחבר את ההפכים. כן. על זה שאתה לוקח שני דברים שנראים לך כהפכים, ואתה אומר, למה אני חושב שהם הפכים? מי החליט שהם שונים? אוקיי. מי החליט שזה שונה? נכון, ואז מה קורה? ואם אתה תתעמק בשאלה מי אמר שיש הבדל בין הדברים, אתה בסוף לא תהיה בטוח שיש הבדל ביניהם. ואז יצאת מהלופ. אוקיי, וזהו, זה המקום הסופי. שאתה לא בטוח שיש הבדל ביניהם. כי אתה אמרת משהו אחר, אמרת שאתה... לא יודע שיש הבדל ביניהם. כן. זה אותו דבר. לא יודע, לא בטוח, זה מילים שונות של אותו דבר. לא בטוח שיש הבדל, פלוס את יש בתוכך מקום שמה שאתה לא בטוח בו אתה לא יודע אותו. יש, אני לא בטוח, ומאחר שאני לא בטוח בזה ב-100%, לכן אני לא אגיד את זה. אני לא...